מה שנדבר פה זה על כמה דברים בקצרה, על קורונה וסקלרודמה, דוקטור איזבלה אלגרדט. למה? כי הקורונה מרימה ראש, אנחנו רואים אותה עכשיו במחלקות הפנימיות, יותר ויותר, מחלה שיכולה להיות גם מאוד קשה, ואני רוצה שתגיד כמה מילים על זה. אני אזכיר את מחקר פרומטאוס בסקלרודמה, שזה מחקר על תרופה מסוימת. אני אזכיר על קלצינוזיס, לא מה שפרופסור קיוויתי אמר, אלא איזשהו סקר שהתפרסם באנגליה לגבי הקלצינוזיס, ועוד איזשהו רעיון טיפולי אולי. אני אזכיר את האילופרו, שכמו שאתם יודעים, אני מאוד אוהב אותו, ואני אסביר למה אני עוד יותר אוהב אותו. אני אזכיר, המרכז בעצם של ההרצאה מבחינתי זה הטיפול בקארטי, שזה מתכוונן לכיוון הזה, אני אסביר את זה יותר מאוחר. איזשהו משהו קצר על ריפוי בעיסוק, עוד כמה מחקרים, על תפליט פריקרדיאלי בסקלרודמה, כי כרגע יש כמה חולים וחולות שלי שיש להם את הדבר הזה, עוד טיפה למערכת היקום, אני לא בטוח שיהיה לנו זמן לזה, ומחקרים אם יהיה זמן לזה, כי אני מקציב לעצמי את החצי שעה. פרופסור קיוויתי הזכיר לגבי קלצינוזיס ואת רשת התרופות הגדולה, אני מזכיר את זה מכיוון שאני יודע שבזמן האחרון לפחות נתקלתי עם הרבה חולות וחולים שיש להם קלצינוזיס, שזה מאוד מפריע להם, וכמו שגם פרופסור קיוויתי אמר, בעצם כל הטיפולים המוצעים לא ממש עוזרים. בכל מקרה, אני מראה לכם פה תוצאות של סקר מאנגליה שכלל מספר אלפי חולים עם קלצינוזיס, מכל מיני מחלות רקע, אבל בעיקר סקלרודרמה. אתם רואים שמבחינה הזאת, אם אתם רואים 97% שיש להם קלצינוזיס, אנחנו מדברים, דיברנו על הריאות, דיברנו על מערכת העיכול, יש עוד מערכות שהן עם סבל של החולים, אבל לפעמים הדברים הקטנים האלו ש... ולפעמים הם יותר מקטנים, יכולים לגרום לסבל גדול. אז 97% כאבים, 54% חשו בקושי מבחינה פעילות, פעילות עם הידיים או מאיפה שהיה להם הקלצינוזיס. 43% היו מוטרדים מההופעה של, שזה נראה לעין, ו-36% לגבי הסטרס הפסיכולוגי שנגרם כתוצאה מכך. איפה היו בעיקר האזורים? בעיקר באצבעות ובידיים, אתם רואים 88%, באזורים אחרים של הידיים, משהו באזור השליש, אבל גם ברגליים זה מופיע, גם בברכיים, אנחנו יודעים שזה מופיע גם באגן ובעוד כמה מקומות אחרים בגוף, זה מהבחינה הזאת. כמו גוס סידן, זאת אומרת, הקטן יותר זה משהו כזה יכול להיות, כן? איך זה משפיע על הפעילות היומית? אז אתם רואים שאחד מחמש זה, בוא נגיד, זה הכי קל שיכול להיות. אתם רואים שרוב החולים זה מאוד משפיע על החיים שלהם, הם יומיים, 37% נתנו 3-5, ו-28% נתנו 4-5, ו-6% היה ממש קשה, ואני מכיר גם כן חולות כאלו שבאמת מצבם מבחינת הקלצינוזיס הוא מאוד קשה, והם ניסו הרבה תרופות. צריך לזכור שהקלצינוזיס יכול לשבור את העור וכתוצאה מכך ליצור דלקות שצורכות טיפול אנטיביוטי וגם את זה יודעים הרבה מהחולות, יודעות הרבה מהחולות. האם הטיפול הוא אפקטיבי? זה סקר, כן? זה, אנחנו לא מדברים על, על איך הרפואה רואה את זה. אז 90%, מה שקרוב לאמת לדעתנו הרופאים גם כן, כי אנחנו רואים שאין כל כך איך לעזור לזה נכון להיום, לא מרגישים שיש עזרה מבחינת כל הטיפולים שהזכרנו קודם, וחמישית מהחולים צריכים ניתוחים מדי פעם, להוריד גושי קלציום שמפריעים להם בכמה מקומות, ו-50% ויותר מזה צריכים טיפול אנטיביוטי מדי פעם. רק להגיד עוד מילה אחת על קלצינוזיס, יש הקשר בין קלצינוזיס לבין צפיפות עצם ירודה, ולכן הרבה פעמים אני שולח לפחות לצפיפות עצם. יש מאמרים שמתעניינים בקלצינוזיס, זה באמת, אני שם לב שיש איזשהו זרקור לעניין הזה, כי זה אחד העניינים בסקלרודמה שאין לנו שום תשובה עליו, ולכן מחפשים, עושים כל מיני, זה דיברנו כל המחקרים שקיימים. רק כמה נקודות מעניינות, מקודם הדגשנו כמה ה-PPI חשובים, אתם רואים איך לפעמים אי אפשר למשוך את השמיכה לכיוון אחד, כי משהו אחד קופץ, ולכן
ההתאמה הטיפולית היא הרבה פעמים קשה, ולכן יש את הראומטולוגים שנסו להתאים את הטיפול האופטימלי, אבל למשל יש מחקר גדול שהראה עכשיו ש-PPI קשורים לעליית שכיחות קלצינוזיס, אז מה, לא ניקח PPI? אז אין לו בעיות בקיבה, אז צריך איכשהו לחשוב על הדרך. קלצינוזיס לעיתים קרובות בכל המחקרים מראה מחלה סיסטמית קשה יותר, ומחקר אחד דעת את השימוש בחוסמי סידן כמו דילטם, יחד עם קולחיצין יחד. האם זה יותר עוזר? זו שאלה. אני רק אומר שבאנגליה, בעקבות תרומה של כמה מאות אלפי פאונדים, כנראה לחולה שהיה לו קלצינוזיס קשה, אבל הוא היה גם עשיר, יש מחקר שפרופסור הרק, שמתעסקת עם סקלרודמה וקלצינוזיס, ועל פי הדיווחים שלה היא לא גילתה מה, אבל כנראה שהיא עושה איזושהי תרכובת שתהיה מחקר בקרוב. והערה האחרונה, זה מחקר ממש לא ממזמן, שהראה על תרופה שכן קיימת בשוק למטרות אחרות, וזה החולה הראשון שאני רואה עם סקלרודרמה, סקלרומיוסיטיס, אחד מהנוגדנים שפרופסור קיוויטי הזכיר קודם, אנטי-PM סקלר, שבה הטיפול הזה עזר בצורה משמעותית. שווה לנסות בחולה סקלרודרמה, אני חושב, זה דורש 29 גים, על התרופה עצמה אנחנו לא ייבסל למטרות אחרות, ככה שאנחנו לא רואים בה ממש נזק, ואפשר לזרום עם זה ולנסות אולי אצל חולה 2 ולראות איך זה ישפיע, אם זה ישפיע לטובה, אז יופי. זה התוצאות בתרופה הזאת שניתנה, אתם רואים שהקלצינוזיס ירד משמעותית בכל זאת, כתוצאה מהתופצטינים. תופצטינים נקרא גם סלג'אנס, משפחת ג'קיני בתור. אוקיי, תמיד אני אומר גם לחולות ולחולים שלי שאנחנו מחפשים מחקרים נוספים, כי הדרך לנסות להתגבר על המחלה היא, ממה שקיים עכשיו הוא לא מספיק. זאת העובדה, יש לנו דברים שיכולים לעזור, אין לנו טיפול קיורטיבי ואולי צריך לחפש אותו, ולפחות לשמחתי, לפחות בחלק הזה, אני לא יודע אם יעזור או לא יעזור, אבל יש מחקרים שמתעניינים בסקלרודרמה, יש חברות תרופות שמתעניינות בסקלרודרמה, ולכן יש תרופות גם שיוצאות לשוק לסקלרודרמה, ויש תנאים לכל מחקר, זה לא כל מי שרוצה יכול להיכנס, התנאים הם לפעמים מאוד קשוחים, אבל זה מה שקיים לנו עכשיו, ומראים לכם פה, ככל שהעיגול הוא יותר גדול להשפעה, יותר טובה מבחינת הסקין סקור, שזה אחד המדדים לסקלרודרמה, ואנחנו רואים שהציקלופוספמיד שמבחינתי זה בלית ברירה, כי זה תרופה כימותרפית של ממש, שיכולה לעשות הרבה תופעות לוואי. אתם רואים פה את ההצלחה היחסית של השתלת מח עצם עצמית, אבל זה התרופות שיש לנו, אנחנו משחקים עם הציקלופוספמיד, עם האקטמרה, מפטרה, MMF שזה מיקופונולט, סלספט, מטוטרקסט, זה מה שיש לנו. כשאנחנו רואים את הרשומים בארצות הברית של התרופות, זה מתוך 12 מחקרים, 12 מרכזים בארצות הברית, עם 301 חולים, אנחנו רואים שמוביל הסלסט, אחרי זה המטוטרקסט, ציקלופוספמיד, והשתלת מח עצם זה דבר שקשה לביצוע, גם מסוכן יכול להיות, אם לא במקום הנכון, וגם עלות מאוד גדולה. גם בארצות הברית, אנחנו רואים שמתוך ה-300, אחד בסך הכל עשה מח עצם, שזה בערך זה. בעצם כשאנחנו מחפשים, אני מדבר עכשיו באופן כללי על מחקרים, כשאנחנו מסתכלים על דיפיוז קוטניאו סיסטמיק סקלרוזיס, אנחנו יודעים שרוב הפגיעות הן נעשות בשנים הראשונות, ולכן גם החברות לרוב מחפשות את החולים של ההתחלה, בתקווה שאצלהם יראו את השיפור. זאת אומרת, אם מישהו, או מישהי חולה, יותר מישהי, כי זה יותר נפוץ בנשים, חולה 15 שנה, היא בדרך כלל לא תיכנס למחקר, היא תצטרך לחכות עד שהמחקר הזה יצליח, בתקווה שאז זה ייכנס לסל. וגם בלימיטד, בעצם המערכות נפגעות בהתחלה, הריאות, המעיים, הרינו, עקבים, ובסוף לחץ ריאתי גבוה, אבל רוב הדברים הם נוסעים די בהתחלה. ובעצם בשקף הזה אנחנו רואים שזה, התרופות יכולות לעזור באיזושהי מידה, אבל הם מאבדים הרבה פעמים מהשפעתם, ו גם בתפקודי הריאות וגם באור עצמו. מחקר אחד, ממש בקצרה שאני רוצה להגיד עליו, זה אתנה, זה חברת פרומטאוס. התרופה שנקראת PRA023, היא למחקר לפאזה שלישית של סקלרודרמה,
בעניין הזה, זאת התרופה, אנטי-TL1A, רק להגיד שהחברה הזאת, בעקבות ההצלחתה, לא רק בסקלרודרמה, או סקלרודרמה אנחנו לא יודעים אם זה מוצלח, אבל במחלת מעי דלקתית, שגם בה יש אלמנטים דלקתיים ופיברוטיים, נמכרה לפני בערך שנה לחברת מרק ב$8 ביליון. זאת אומרת, להראות לכם כמה התרופה הזאת מאמינים שהיא תהיה מוצלחת. אנחנו לא יודעים, אנחנו עוד במחקר. אני יכול להגיד שהגיוס למחקר הזה נסגר עוד מעט, כי בעולם מגייסים הרבה ובמהירות. זה מחקר, תרופת מחקר אחד שאני מזכיר. לגבי האיליופוסט. איליופוסט הזה כולם משתמשים בו, א', לא כולם אוהבים אותו כמובן, בגלל תופעות הלוואי, בגלל ההזדקקות לבית חולים, זה הזדקקות של 8, 10, 12 שעות, אם רוצים לתת את כל המנה עצמה, המנה היא 50 מיקרוגרם בדרך כלל, עוזר לרינו, עוזר לכאבים, אבל כמו שאמרתי גם בהרצאה קודמת בפורום של ענבר, זה יכול לעזור גם, יש לו השפעות מטיבות ריאתיות ואוריות, לפחות על פי מחקרים, כאשר עוד די מזמן ב-1993 עיתון בין המכובדים בעולם, JCI, הראה שזה משפיע על ה-TGF-beta ומוריד את רמתו בדם. עוד יתרון של האיליופרוס זה שאף פעם לא נכנסים לסבילות. למשל, מדברים עכשיו, ואולי ייצאו לזה תקנות בסופו של דבר, לגבי הססת, מיקרופון אלת, אולי מספיק 5 שנים ואחר כך אין טעם להמשיך אותו, כולו עוזר ואולי רק יזיק. אז פה העזרה שלו ממושכת לכל הזמן. ופה למשל במחקר הזה לקחו חולים שמדדו להם בדם מרקרים דלקתיים שקשורים לאצבעות, כי יש שם תת זרימה בעצם, התת זרימה גורמת ליותר דלקת, ולכן, כן, ולכן ראו לפחות שמבחינת איסוף דם יחסית לקונטרולות, יש ירידה משמעותית בחומרים האלו שקשורים בסופו של דבר להיווצרות של פיברוזיס. עוד מחקר אחד, זה הכל מחקרים מהשנה האחרונה, אז קראתי זה מה חדש בסקלרודרמה, זה השפעה על CXCL10, שזה חמוקין, שגם פה אנחנו רואים שהשימוש באיליופוס מוריד את הרמה שלו בצורה מאוד ניכרת בדם, והדבר הזה שוב פעם משפיע בעקיפין על היווצרות פיברוזיס, על איסקמיה. מה? החומר הזה, זה חומר, זה חימוקין, זה חומר שמשתתף בתהליך שנוצר בו פיברוזיס בסופו של דבר. פיברוזיס זה הקישיון הזה של האור. אוקיי. כמו שהזכרתי קודם, וזה דרך אגב דיניש קאנה, שהוא אחד מהמובילים בעולם בתחום הסקלרודרמה. השלט מח עצם כשלעצמו זה תהליך טוב, זה אחד הדברים הכי קיורטיבי, לא קיורטיבי, הכי טובים מבחינת להחזיק את החולה ולהכניס אותו לאיזשהו סוג של רמיסיה, אבל כמו שאמרתי, גם מסוכן. החולה האחרונה שלי שעושים את זה פה ברמב״ם, ואני מגיש את זה במסגרת כמה רופאים, לא יכולה לעשות את זה בגלל שראו שזה התרופה הפרה בכלל, משפיע על הכבד לרעה, ולכן כנראה לא תוכל לעשות את זה. עוד אנחנו בדיונים על זה. על השתלת מח עצם. ולכן... יש, אני מדבר על החולה האחרונה. עושים ואסור, אבל זה הכל בטיפין, ויש בזה את הסכנות שלו. וזה יעיל? כשזה מצליח, זה יכול להיות יעיל, זה אחד הדברים היותר יעילים שקיים. מה? בדרך כלל בשלבים הראשונים אנחנו חושבים עליה, במה שאנחנו קוראים עליה, בסלנג זה סקלרודרמה דוהרת. האור מתקשה מאוד מהר, הריאות נעשות פיברוטיות מאוד מהר, הכל ככה בהסתכלות של חודשים. רגע. תשאלו אותי בסוף לגבי מפטרה, אקטמרה, אני רוצה להגיע לזה, לכן מחפשים דרכים נוספות על מנת לנסות לעזור לחולים. האוטואימונים בכלל והסקלרודרמה בפרט. ולכן עשו איזשהו משהו חדש שנקרא CAR-T תרפי. ה-CAR-T הכוונה היא לזה ראשי תיבות של קימריק אנטיג'ן רצפטור, הקימרה זה כלאיים, זה
מקור המילה ביוונית, מפלצת שיש בה כמה הרכבים יחד, כי כימרה זה בעצם, זה נוגדן שמלבשים עליו עוד משהו בעצם. והתי זה תת-תי. אז הדבר הזה בא מהמטולוגיה. הרבה מהדברים, למשל המפטרה שפה נזרק בחלל החדר, גם שם זה התחיל מהמטולוגיה, וגם זה, זה טיפול בלאוקמיות, זה התחיל במחלות לאוקמיות מסוימות, עבר לתחומים של לימפומות, ועכשיו הוא למיילומות, זאת אומרת, עכשיו הוא משומש במסגרת בישראל, בתור, ביחידות ההמטולוגיות, בתור אחד הטיפולים, כנראה הטובים שיש להציע לחולים כאלו, לחולים בחולות שיש להם מחלות המטולוגיות מסוימות. מה זה בעצם? לוקחים את תאי ה-T שלך עצמך, מעבירים אותם איזשהו אינדוס גנטי באיזשהו מפעל נגיד, והאינדוס הזה גורם לגל, ל-T מכוון להיות מול משהו ספציפי בגוף. זאת אומרת, אתר מטרה אחד. מיליוני התאים האלו מוחזרים אל הגוף, וכל תא כזה יכול להרוס הרבה תאים שהם גרועים מבחינת הגוף, לצורך העניין, אם זה ממאירות המטולוגית, אז מול הממאירות ההמטולוגית. הוא יכול להישאר חודשים בגוף, ותמיד אפשר לחשוב אולי, על פי הצורך, זה עוד מוקדם מדי להגיד את זה, להזליף שוב באמת התאים האלו. במקרה של סבי אורדמה, מכוונים את התאי T מול תאי ה-B. למה מול תאי ה-B? כי ה-B זה, אנחנו חושבים שזה אחד מהעושי הצרות בסקלרודרמה, הוא יוצר את הנוגדנים, הוא יוצר הרבה דברים, המפטרה למשל, שהזכרנו קודם, רטוקסימאב, מכוון גם כן מול אזור בלימפוציט שנקרא CD20, שפה זה מול ה-TAB זה מכוון מול CD19, שחושבים שזה יותר פוטנטי מאשר להיות, מאשר CD20. וככה נראה התא בסופו של דבר, פה זה לא תא מיר, זה התא B, ויש רצפטור שמתכוונן לתוך תא B. אז מה עושים? לא, לא, עוד לא, עוד אנחנו עוד בחיתולים. מה עושים, דבר ראשון? לוקחים את החולה, זה אפילו במרכזים מסוימים, בעיקר לא חייב להיות בתוך בית חולים, בתוך איזה outpatient clinic, נכון, פה בארץ זה בתוך בית חולים, אוספים את התאטי, את הסייטי, זה כמה שעות, נקרא תהליך אפרזיס, תכף לכם דיאגרמה שזה, ואז הם משלחים ליצרן לתהליך הנמשך 3-6 שבועות, שבו הוא מייצר בעצם את הכימרק הזה. יש מספר חברות בעולם שהולך ועולה, שיוחדות לייצר את החומר הזה, והתאים המוכנים נשלחים חזרה לבית החולים, ומוחזרים לחולה בעצם. יומיים לפני החזרת התאים, כדי שהם לא יידחו לגמרי, נותנים חמותרפיה, לא חמותרפיה עדינה במיוחד, אבל לא גם כבדה במיוחד, ובדיאגרמה זה יוצא ככה, זאת אומרת, לוקחים את הדם, מעבירים אותו תהליכים, ואז מזליפים אותו חזרה לחולה, אחרי כמה שבועות. עכשיו זה תהליך חדש, בהמטולוגיה אנחנו מכירים אותו, בתחום האוטואימוני אנחנו לא מכירים אותו. עדיין, תכף תראו מה אנחנו מכירים, לא הרבה, אבל יש. יש לו תופעות לוואי, כמובן, יכול להיות. התופעה העיקרית שאנחנו מכירים אותה זה ציטוקין רילי סינדרום, זאת אומרת, הכניסה של התאי T וההתקפה שלהם מול תאי ה-B גורמת, או מול תאי הגידול, נגיד, לא תאי הגידול במקרה שעד כה זה מה שידוע, זה גורם להרס גדול של תאים בו זמנית, ואז נוצרים הרבה חומרים ציטוקינים, שהם לא רעילים של עצמם כשהם בכמות קטנה, אבל בכמויות אדירות בדם, הדבר הזה יכול להביא לחום, כאבי שרירים, בקצה עד אי ספיקה נשימתית, ודרך אגב, הטיפול המרכזי שאנחנו נותנים כדי לנסות לעצור את זה, זה טיפול גם שהוזכר פה בחלל אוויר, אבל למטרה אחרת, הטוסיליזומאב שזה האקטמרה. בנוסף לזה, זה יכול לעשות אלרגיה כמו כל דבר אחר שהוא חדש לגוף. העניין הזה של האם כן או לא מהמירות עדיין נבדק, עוד מוקדם להגיד, והדבר הבא זה תסמינים נורולוגיים של בלבול, דילריום, אפזיה ופרקוסים, רואים את זה בחולים המטולוגיים, ולכן זה דורש גם שהחולים יהיו מאושפזים למשך זמן של בערך שבוע עד 10 ימים בתוך בית חולים אחרי קבלת החומר. עכשיו, לפני מספר חודשים התפרסם ב-New England Journal of Medicine ובעוד כמה עיתונים אחרים לגבי השימוש בשיטה הזאת מול מחלות אוטואימוניות. דבר שאנחנו חושבים
שכל התופעות לוואי האלו שתיארתי קודם, הן מופחתות, כי פה אנחנו לא מתקיפים תאי גידול, אנחנו מתקיפים תא של הגוף, תא בי, ולא לא, לא ראו את התופעות האלו הנורולוגיות, או הסערת ציטוקינים הזאת שהזכרתי, ואם ראו, זה היה באש מאוד קטנה, ונשלטת על ידי תרופות ממש פשוטות, אקמול, טיפה סטרואידים. עכשיו, הרעיון הוא לקחת את התא הזה הבעייתי, להשתיק אותו לתקופה ארוכה, ואז יבצרו אחרי 100 ימים בערך, שזה הזמן להשתקה, תאים חדשים, תאי בי חדשים שייצאו מח העצם, אבל הוא עושה את זה בתהליך של ריסטינג. אז זה קצת מזכיר את השתת מח העצם מהבחינה הזאת, אבל יותר פשוט, יותר יכול להיות המוני בסופו של דבר, כי הבית חרושת שעושה את זה מהתאים די מהיר בסופו של דבר, והוא נעשה יותר ויותר מהיר, עכשיו זה 4-8 שבועות, יכול להיות שזה יותר קצר במשך הזמן, ובצורה הזאת אנחנו נוריד לגמרי את האוטו-אימיוניטי. לכן זה לא מיועד רק לסקלרודרמה, במאמר שצוין בניו אנגלנד זה היה בעיקר חולי לופוס הופיעו שם, לופוס קשים, חולים ממחלות שריר קשות שהן אוטו-אימוניות, ככה שאפשר בחזון לחשוב שאולי לכל מחלה קשה שהיא אוטו-אימונית שווה יהיה לעשות את זה. זה לגבי ההצלחה של חולי לופוס, ההצלחה הייתה מסחררת של ממש, זאת אומרת החולים האלו כאילו לפחות לטווח של המעקב אחריהם שהוא בערך מספר חודשים, הבריאו לגמרי מהלופוס כמה שנראה, אין נוגדנים, אין כלום, הכל טוב. וגם במחקר בניו אנגלנד פרסמו שלושה חולי סקלרודרמה, ואני שמעתי על עוד כמה חולים, יש איזה צילום בגנב שעשיתי מהכנס, אבל זה החולה הראשון של הסקלרודרמה שמשתמשים בזה. אתם רואים למשל פה, אתם רואים את כל הלבן הזה, זה הפגיעה הלבבית הדלקתית, וזה אחרי הטיפול זה ירד, זה לא נעלם. זה לגבי מפרקים, זה לגבי הסקינסקור שהלך והתרכך, זה האקטיביטי של יוסטר, יוסטר זה ארגון האירופה לסקלרודרמה שיש לו מדד אקטיביות, ואתם רואים את זה, תפקודי הריאות פה כתובים בקטן, אבל גם הם השתפרו בצורה ניכרת, וזה היה חולה קשה. כן, כן, לפי זה אתם לא רואים פה את המספרים, אבל ה-DSR עולה מ-49 ל-59, לא היה ריפוי מלא, זה לא כמו בלופוס, מהבחינה הזאת, אז כבר יודע מהמחלה יותר קשה כנראה, לא ריפוי מלא, אבל תוצאות מצוינות. זה גרף שמראה לכם, בעצם צילמת אותו מהכנס האחרון של סקלרודרמה, קבוצה מגרמניה שהיא בעצם הקבוצה המובילה כרגע במה שקשור לקארטי, אתם רואים פה בעצם 6 חולים עם סקלרודרמה, גילים שונים, פה היה אז קצת מצחיק, אבל היו פה 4 גברים ו2 נשים, קצת שונה. משך זמן המחלה בחודשים, הכי ותיק היה 134 חודשים, אקטיביות של המחלה מבחינת היוסטר שהיא גבוהה, הבייסלן ANA, שהיה חיובי חזק ברוב החולים, איזה נוגדן היה לנו, RNA פולימרז, קלר 70, בשאר, ה-MRSS, אתם רואים שהוא היה מאוד גבוה, 17 המינימלי, והגיע עד 35, דיגיטל אולצרשן, היו בחלק מהחולים, פולמר רפטנשן באחד, והחולים האלו טיפלו בטיפול, וכל החולים האלו השתפרו בצורה ניכרת תחת הטיפול בקארטי. מה? עכשיו, זה לא רק בפנימית זה בכל המכון הרומטולוגי אנחנו מקווים, יש לנו עוד כל מיני סוגים של חולים, אנחנו במגעים שאני לא יודע עוד מה יהיה. זאת אומרת, ברור שזה ייכנס באיזושהי נקודת זמן, כי זה די דוהר לכיוון הזה בכל העולם. בארצות הברית התחילו, אני תכף אתן, בארצות הברית התחילו מחקר של פאזה, זה פאזה 1, להזכיר. פאזה 1 זה אומר, אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה. אתם השפנים הראשונים שאנחנו מנסים את זה, ובואו נראה מה קורה. התוצאות הראשונות מאוד מוצלחות, התופעות הלוואי בחולים האוטואימונים קטנות, אבל זה צריך כדי לתפור את זה, אני אתן לעצמי, צריך איזה 3/4 שנה, כדי שזה בכלל יהיה, ושזה יעבור אינסינקי, זה ייקח זמן. אז השימוש בכימותרפיה לא יותר גרוע? לא, זה שכימותרפיה עדינה, לא, ממש לא. כן. הטיפול קשה להגיד, כנראה חד פעמי, אבל אנחנו עוד לא יודעים בוודאות. זה עוזר להכל, כן. כמה אנשים יש? 6 עד עכשיו שמפורסמים בעולם. עוד לא מפורסמים אפילו, זה מתוך אבסטרקט. 1, 3 מפורסמים בעולם,
במחקר של הניו אינגלנד. דבר חדש לגמרי, אבל כל העולם הרמטולוגי קופץ על זה, כי אנחנו מעריכים פה משהו מעניין, חדשני, יחסית עם מעט תופעות לוואי, הרבה יותר יעיל מבחינת ההצלחה שלו, כפי שתוארה לפחות בחולים הנוכחיים, ולכן אנחנו חושבים שיש מקום בטח ובטח לדהור על זה ולראות לאן זה יגיע. בלופוס שוב המתוארים שם, נדמה לי 10 חולים, אבל כרגע יש מחקרים שנעשים. למשל, המחקר של סקלרודרמה פאזה 1 התחיל בארצות הברית. זה כבר קיים. טוב, אז זה ככה החדשות הכי לוהטות של 2024 מבחינת הסקלרודרמה. אני רוצה לציין עוד 2-3 נקודות לפני שאני מסיים. לוטן פה? כן, אוקיי. בסדר. א', הפיזיותרפיה והריפוי בעיסוק. הרבה חושבים שזה סתם. אני שוב פעם אומר, הדבר הזה עוזר לאורך זמן, אנחנו רואים את זה. זה מחקר שפורסם ממש מעכשיו, שהראה 24 שבועות של חולות חולים וחולות עם סקלרודרמה. 32 היו לייזי, לא עשו כלום, 27 עשו פעילות, פעמיים בשבוע 90 דקות. ראו את השיפור בצורה מאוד טובה, מעל 20% שיפור בתנועתיות, בידיים ובפה. ואנחנו רואים את זה כל הזמן. כדאי להתמיד בזה, וכדאי לעשות את זה. טוב, זה אני אדלג, וגם על זה אני אדלג, וגם על זה אני אדלג. מה? זה הכל חדשות טובות. חדשות טובות, אוקיי, שכנעת אותי. אוקיי. דבר אחד ששואלות אותי החולות, האם יכול להיות שיש קשר בין, אמנם עברתם עכשיו מההרצאה של דוקטור סגל, שאני חושב שהוא נתן הרצאה מאוד דידקטית וטובה, על המערכות, אבל לפעמים יש דברים אחרים, בכל זאת סקלרודרמה, מי שיושב ועושה את כל החישוב, רופא הגסטרו אומר את מה שהוא רוצה, רופא הריאות אומר את מה שהוא רוצה, אבל מי שעושה את החישוב בסופו של דבר, כמו שאמרתי, את השמיכה לאן למשוך, זה הרמטולוג שיושב מול החולה, ושמתעסק כל הזמן עם הסקלרודרמה, ויודע את השיווי משקל של דברים מסוימים. הרבה אנשים שואלים אותי, האם צריך לקחת PPI, בגלל הריפלוקס, האם הריפלוקס הזה מסכן אותי מבחינת הכניסה לריאות, וזה נשמע הגיוני, שוכבים בלילה, בעיקר אם לא מורמים מבחינת קר, אז יכול להיות שהריפלוקס ייכנס לוושת, הוושת, אם לא לוקחים PPI אז זה חומצי, אולי זה יעשה בעיות. האמת היא, יש עבודות שאומרות כאן, זה עושה בעיות, אבל זאת העבודה האחרונה, היא פרסימה גם בארטריטיס ריסרג'ן תרפי, שזה עיתון טוב מבחינה הזאת, ופה נלקחו, וגם זה מחקר גדול, זה מחקר שנעשה באוסטרליה, ועל 1,500 חולים, וראו ש-94%, שזה לא מפתיע, 94% מהחולות בעיקר והחולים, סובלים מריפלוקס, וכאשר חולים שעליהם ה-ILD, 96% מהם התלוננו על ריפלוקס, זאת אומרת, מתוך ה-500 שיש להם ה-ILD, 96% היה להם ריפלוקס. יחד עם זה, לא נמצא קשר בנוכחות מחלת הריאות, או מועד התחלתה לנוכחות ריפלוקס או לטיפול בו, שזה מעניין כשלעצמו. אבל מצד שני מצאו, ואני פה אגרף, שב-all cause mortality, הריפלוקס בסופו של דבר מקצר את החיים. אז מצד שני זה קצת פרדוקסלי, מצד אחד לא חייבים לטפל בו, כי הוא לא משנה כל כך, מצד שני הוא מקצר את החיים, אם הוא ממשיך. לכן אני מעדיף בדרך כלל להשתמש כן ב-PPI, במינימום ההכרחי, יש לזה השפעות על כל מיני דברים כמו צפיפות עצם, גידול של חיידקים לא טובים בקיבה, אבל בדרך כלל נגיד נקסיום 20, אם אפשר אפילו לסירוגין, מבחינתי זאת העדיפות. יום כן, יום לא. פחות, פחות. לא, הוא נותן לך הרגישה טובה, אבל הוא לא סותר את החומציות שתיכנס לכל מיני מקומות. ולוושת. יש יכולה עכשיו, למשל, שבגלל שהיא לא כל כך לקחה את הנקסום שלה, אי אפשר להעביר את האנדוסקופ בגסטרוסקופיה, היא לא יכולה לאכול כלום, יש לה מרווח כזה צר בגלל הדלקת שנוצרה בוושת, אז שעכשיו אנחנו חושבים מה הפתרון המתאים לה, להכיל אותה בתזונה תוך ורידית, לפתוח פתח בקיבה, לתת לה באינפוזיה בכל זאת איזשהו PPI לאורך עצמה, זה בעיות שיכולות להיות מאוד חמורות בסופו של דבר. אז לקחת כן את המינימום ההכרחי, מינימום ההכרחי זה פעם, מבחינתי פעם ביומיים שלושה, אם לא ממש צריך. מה? כן, הוא גם PPI. אוקיי, עוד מחקר אחד, אליו בקטר פילורי, אתם יודעים מה הסכנה שלו מבחינה
אפידמיולוגית, באופן כללי שמסתכלים על הלונג ראן, חוץ מהופעת כאבים בתריסיון ובקיבה, הוא קשור למלטומות ולגידולים, עד כדי גידולי קיבה, אדנוקרצינום של הקיבה, שזה גידול מאוד לא נחמד שיכול להרוג, לכן כדאי לבדוק אותו למי שיש צרבת חדשה, אבל במחקר הזה שהתפרסם ממש עכשיו, הראה שאין קשר בין תלונות חולי סקלרודרמה לנוכחות ה-HP, זאת אומרת אפשר תלונות צרבת, יש לזה סיבות מצוינות, לא חייבים את ה-HP, אבל אם כבר עושים גסטרוסקופיה או בלי גסטרוסקופיה אפילו, לעשות מבחן שאיפה ולראות מה קורה. אוקיי, מכיוון חברת BI הרחה אותנו אחד היום הזה מבחינת האוכל, אני אגיד שיש להם מחקר מעניין שקשור לתרופה שעובדת במנגנון כזה, וריקוגרט נקראת, היא עובדת על מנגנון של ציקליק AMP, מרבה אותו וכתוצאה ממנו החשיבה היא שיש תהיה זרימת דם יותר טובה ופחות פיברוזיס בסופו דבר, מחקר פאזה שנייה בעולם. כמה מילים אחרונות, הלב וסקלרודרמה, אני רוצה להדגיש את זה כי אולי בעוד, בפעם הבאה שנעשה את זה ניתן גם לקרדיולוג קצת לדבר, למה זה חשוב, כי אתם רואים פה הלב בדיפיוז הוא הסיבה השנייה לסכנת תמותה בסקלרודרמה. זאת אומרת, זה דבר רציני, והוא מופיע ב-20-30% מהמקרים בכל הסקלרודרמות, לכן צריך לצאת דגש ללב. יש מקומות מסוימים בעולם שיכולים להרשות לעצמם, שממליצים לכל חולי סקלרודרמה לעשות כמו תפקודי ריאות, CT, HRCT, אקולב, ולעשות MRI של הלב כדי להעריך את הפיברוזיס. יש מקומות כאלו בעולם שממליצים על זה. למה חשוב הלב וסקלרודרמה? מכיוון שיש הרבה פגיעות, הוא יכול לעשות הפרעות קצב, טכיאריתמיות, זאת אומרת קצב מהיר, פרפורי פרוסדורים, ברדיאריתמיות זה חסמים, התעלפויות, חסמי הולכה, אי תפקוד אוטונומי, יכול להיות מחלות פריקרד כמו פריקרדיטיס, נוזל פריקרדיאלי וקונסטריטיב פריקרדיטיס, שכל הלב מתקשה, כל העטיפה של הלב מתקשה והלב לא יכול לפעול כמו שצריך. בחדר הימני יכול להיות אי תפקוד חדר ימי בגלל פיברוזיס, בגלל הלחץ הריאתי הניכר, בריאות שמשפיעות על הלב זה הלחץ הריאתי הגבוה, כמו כן יכול להיות התקפי לב, יכול להיות מחלת לב דם, כלי דם קטנים, בגלל התהליך הפיברוטי דלקתי, יכול להיות התקפציות כלי דם כמו שיש את הרנו, יכול להיות חסימות כלי דם של הלב, עד כדי התקפי לב, וגם תפקוד הלב יכול לרדת, הלב יכול לא להתכווץ כמו שצריך, הוא יכול לא להתרפות כמו שצריך בגלל הפיברוזיס, ככה, ולעשות דלקת בלב עצמו, מה שנקרא מיוקרדיטיס. אז יש שפע של פגיעות לבביות, שהן לא כל כך נדירות בסופו של דבר. איך מאפיינים את זה? בסדר, אז א' צריך לשמוע את החולה איך הוא מרגיש, דבר שני, לעשות את האקו שממנו אנחנו מקבלים הרבה אינפורמציה אם נעשה האקו במקום טוב כמו שצריך, MRI לב כשצריך, וחלק מהחולים שאני שולח אותם ל-MRI של הלב, ו-BNP, פרו-BNP זה בדיקה שיכולה מאוד לעזור, זה לא בדיקה קלה לעשות, חלק מכם יודעים את זה, כמה זה קשה, זה לא נעשה בקופות, זה נעשה בבית חולים, עוד מעט הבית חולים יוציא לי את החשבון כמה שילמתי פרו-BNP השנה הזאת, וזה עולה, זה בדיקה יקרה, אבל אני עושה אותה בלי הרבה בעיות במסגרת מרפאת חוץ. פה אנחנו רואים שהגורמי סיכון למחלת לב, מחלת לב זאת אומרת קורונרית, איסקמית, שיש חסימות, התקפי לב, הכל, כל הצד הזה זה לטובה, כל הצד הזה זה לרעה, ואתם רואים שיתר לחץ דם וכל הבעיות הלבביות שיכולות להיות, הן הרבה יותר בכל הסקלרודרמה מאשר באוכלוסייה הכללית, ולכן יש את הסיכון. טוב, זה המנגנון שזה לא כל כך משנה. לגבי נוזל פריקרדיאלי, הוא מופיע ב-15% מחולי הסקלרודרמה, הוא יכול להופיע גם כשאין פעילות של המחלה בהכרח, המחלה יחסית שקטה ויש נוזל, מעניין שתפליטים פלורליים שאותם במחלות אחרות אנחנו רואים יותר, פה זה פחות. בשליש מהמקרים, התפליט הפריקרדיאלי או טמפונד, הטמפונד הזאת אומרת שיש כל כך הרבה נוזל בלב שהוא לא יכול להתכווץ, ואז הוא נסגר כמו טמפון והוא לא יכול להתכווץ, ויש בזה סכנת תמותה, מיידית. זה בשליש מהמקרים יכול לקרות, שזאת ההופעה של המחלה, לא ידענו של החולה סקלרודרמה, הוא בא למיון ואז אנחנו מגלים את זה, ואנחנו אומרים, תוך כדי גם שיש לו סקלרודרמה. יש מעט מאוד מחקרים שנוגעים לנושא, שניים מהם אני אגיד פה עכשיו, 31 חולים שנותחו, שעברו על הנתונים שלהם, עם תפליט פריקרדיאלי,
הגיל לגילוי הנוזל הוא 52, זמן מחלה בערך שנה במקרה הזה, יותר נשים כמובן, הסימנים השכיחים זה טכיקרדיה וקשר לב ימין, לחולה אחד היה טמפונת הרגע שחפת, זה נסע בתאילנד, אז שחפת שם יותר שכיחה, ותשעה חולים היה צריכים לעשות ניקוז בחדר ניתוח או בחדר צנתורים, ובכל החולים שנדוקרו היה נוזל דלקתי, ובביופסיות מצאו שיש פיברוזיס הרבה פעמים ברוב המקרים, או דלקות לא ספציפיות, זה מבחינה הזאת. פה תיאור של דרגה חמורה של נוזל פריקרדיאלי שקורה בחולי סקלרודרמה, שוב פעם הגיל הוא 90 ו-49, 55% היו חולים ממחלה דיפוזית, 63% הייתה התייצגות של הסקלרודרמה, ו... לפעמים אין ברירה, אבל אנחנו נותנים סטרואידים, למרות שאנחנו לא אוהבים, כי זה הדרך היחידה לשלוט על המחלה. וחמישה חולים במקרה הזה מתו, אבל כולם היו חולים חמורים. איך נטפל בזה? תכשירים כמו אבופן, נרקוקסט או פן, אנחנו לא מתים על זה בסקלרודמה, גם בגלל הוושט, גם בגלל הקיבה, גם בגלל הכליות, גם בגלל יותר לחץ דם, אבל אפשר לתת מדי פעם אולי. סטרואידים, כמו שאמרתי, רק במצב מסכן חיים. קולחצין זה אופציה שאנחנו מעדיפים לתת, כי זה טיפול יחסית שפיר, יכול לעשות את העבודה, יש לי כמה חולות שהגיבו מצוין לקולחצין, לא מיידית, כמה חודשים, אבל בסוף הכל בסדר, והסקתי את הקולחצין. טיפול ביוגי חוסמי אינטרלוקין אחד יכול גם כן לעזור, אנקינרה, אנחנו משתמשים בו בפריקרדיטיס מסיבות אחרות, ולפעמים אין ברירה, צריך ניקוז. אוקיי, שקופית אחרונה, זה אתם יותר חכמים, כי אנחנו פה ישראלים, אבל פה עשו, לקחו, גרמנים במקרה הזה, ליומיים הרצאות אינטנסיביות הסקלרודרמה, מצאו שהם לא קלטו יותר מאלו שלא היו בהרצאות, אז אני מקווה שהם פה, זה המסקנה של הסקר, אתם רואים, לא חשבו, אבל אנחנו פה לא לקחנו אתכם ליומיים, לקחנו אתכם פה לשעתיים, שלוש אינטנסיביות, אני מקווה שלמדתם. תודה.